יופי. אז צהריים טובים, מיכל, אלי וכל המשתתפים. נמצא איתי, אני קרן בר, סמנכ"ל חדשנות בחברת E-Type, מקבוצת מלאם טים. ייקח איתי חלק בהצגה גם יונתן, שמסתתר כאן באחת המשבצות, ויוכל לעזור לי לאורך ההצגה. אנחנו מאוד שמחים להיות פה היום באירוע הזה, זאת הפעם הראשונה שלנו. E-Type זאת חברה ותיקה בתחום התמלול, היא קיימת כבר 35 שנה, מספקת שירות בתחום התמלול והתרגום למגוון גופים וארגונים, משטרת ישראל, בתי משפט וגם מוסדות להשכלה גבוהה. וכמו שאתם רואים, כשאני מדברת, הקסם הזה נוצר פה על המסך, ואפשר לראות את הדיבור שלי, שהוא בריל טיים, הוא קורה כאן בזמן אמת. אני משתדלת לא להסתכל על חלונית הפרזנטציה, כדי לא להתאים את הדיבור שלי ולא להתאים את קצב הדיבור שלי, אלא לדבר באמת בדיבור חופשי. וזוהי הטכנולוגיה שלנו, זה הפתרון שלנו, טכנולוגיה של speech to text, מבוססת על מנוע זיהוי דיבור. ובדקות הקרובות שעומדות לרשותנו, אנחנו נספר לכם גם על הטכנולוגיה, וגם על הפתרונות שלנו לעולם הלמידה, לאוניברסיטאות, למכללות. אתם יכולים לראות שהתמלול שנמצא כאן על המסך, הוא לא מדויק. הוא לא ברמת דיוק של 100%. אני כן יכולה לספר לכם שהוא נמצא כבר היום בשימוש של לא מעט סטודנטים, במיוחד עבור כבדי שמיעה וגם עבור לקויי למידה, שיכולת הקליטה שלהם באמצעים ויזואליים יותר טובה, יותר חזקה, ומעדפים ללמוד לא רק באמצעות ערוץ השמיעה שלהם, אלא גם באמצעות היכולת שלהם לקרוא את הנאמר על גבי מסך. אתם בעצם רואים עכשיו את הדברים, אם אפשר רק להעביר למיוט, מיוט יצא, אתם יכולים להבין שבעצם המנוע שלנו, מנוע זיהוי הדיבור של E-Type, הוא בשפה העברית, זאת אומרת, הוא מבוסס, יונתן, אנחנו נעבור רגע, בוא נעצור את התמלול, ואני אוכל לדבר ככה, להמשיך לדבר טבעי, אבל אני חושבת שהצלחנו להדגים, אנחנו תכף נמשיך גם בהדגמות. אז אני רוצה בעצם, יונתן, בוא נעבור שקף, להתמקד בשני פתרונות שלנו. פתרון אחד שמדבר בעצם על הנגשה של שיעורים לסטודנטים כבדי שמיעה ולקויי למידה, פתרון שקיים גם בריל טיים, כמו שראיתם אותו, ממש על גבי המסך וגם באופליין, ועל יכולת נוספת שהיא חלק מהפתרון שמאפשרת בעצם חיפוש על פי תוכן במאגרים של הרצאות מוקלטות, חלק מהמוסדות זה נקרא VOD. עוד קליק על המסך. אז קצת על הטכנולוגיה שלנו, אנחנו מדברים על פתרון זיהוי דיבור, זה נקרא Automatic Speech Recognition, כמו שאמרתי בדברים שלי, E-Type חברה מאוד ותיקה, במשך כמעט 30 שנה היא מתמללת, והיא צברה דאטה מאוד גדול, דאטה בייס מאוד גדול, של מילים, וכדי לבנות או לפתח מנוע זיהוי דיבור, יש צורך קודם כל במודל לשוני, מודל לשוני שמבוסס על דאטה בייס של מיליוני מילים ומשפטים, במקרה שלנו בשפה העברית, ולצד זאת, כמו שאתם רואים, זה פיתוח ישראלי, אנחנו מדברים גם על מודלים אקוסטיים, מודלים אקוסטיים, כל מנוע זיהוי דיבור, מבוסס על מודל אקוסטי, יכול להיות לו מודל אקוסטי למיקרופוניה, יכול להיות לו מודל אקוסטי לטלפוניה, וכן הלאה. ואנחנו בעצם פיתחנו, ממש בשנים האחרונות, מנוע זיהוי דיבור תחת ההבנה שהעולם משתנה. סטודנטים רבים זקוקים להנגשה, בין אם זה על פי חוק, ובין אם זה על פי, באמת, לאור הצורך לאפשר להם ללמוד, הזכות הזו ללמוד בכל מכללה או בכל מוסד אקדמי. ואני מניחה שכולכם מכירים פתרונות מסורתיים להנגשה לסטודנטים כבדי שמיעה, שמתבססים על, נקרא לזה כוח עזר, על אנשים שבעצם מסייעים לסטודנטים, אנשים שמסייעים לסטודנטים מתמללים עבורם שיעורים. והעולם משתנה, והטכנולוגיה היום הולכת ומאפשרת לנו גם פתרונות טכנולוגיים, ולא רק גורם אנושי שיתמלל עבור סטודנט את התוכן של השיעור. וזה בעצם מה שראיתם מול העיניים. הפתרון שלנו הוא טיילור מייד, זאת אומרת שאנחנו יכולים להתאים את המודל הלשוני לעולם תוכן אקדמי, כי אנחנו יודעים שלכל דיסציפלינה מקצועית יש בסופו של דבר את הלקסיקון שלה, את הטרמינולוגיה שלה, ולכן ניתן להתאים את, כמובן בתהליך משותף, שמבוסס גם על הספקת מילים טקסטואלית, אנחנו צריכים בעצם אוצר מילים טקסטואלי מדיסציפלינה מקצועית מסוימת, בין אם זה בפסיכולוגיה, בין אם זה בהיסטוריה, בין אם זה במדעי החברה, למעשה אני חושבת שבכל התחומים,
בדגש על רבי המלל. אני רוצה לומר משהו על אחוז הדיוק שלנו. הרבה פעמים שואלים אותנו מה רמת הדיוק של מנוע התמלול. אנחנו משקיעים הרבה מאוד במדידה של רמת הדיוק. יש גם פרמטרים בינלאומיים מוסכמים למדידה של רמת דיוק של מנוע זיהוי דיבור, שנקרא מרחק לוינשטיין, ואנחנו מדברים על רמת דיוק של מעל 80%, לעתים אפילו מעל 90%, זאת אומרת רמת דיוק מאוד מאוד גבוהה. יונתן, בוא נעשה עוד קליק, בבקשה. אז אם אנחנו מדברים בעצם, הבעיה שאנחנו ניסינו לפתור אותה באמצעות הפתרון שלנו, זה עלויות גבוהות מאוד בהנגשת תוכן שמגיע ממקורות אודיו ווידאו. אנחנו יודעים שמאוד יקר היום, שעת תמלול אנושי יכולה להגיע למאות שקלים. אנחנו מדברים על פתרון שהוא באמת זול, אני לא אומרת את זה סתם, בעשרות שקלים, עשרות בודדות. זו מערכת שמאפשרת לתמלל הרצאות, שיעורים, כנסים, סרטים, גם בלייב וגם לאחר הקלטה להפקת כתוביות. בואו נראה עכשיו דוגמה, יונתן, של הרצאה מוקלטת. בחרנו איזושהי הרצאה, טענו אותה, הרצאת TED מיוטיוב, אני לא יודעת מה יונתן הכין לנו היום, בואו נראה אם זה משהו שכבר ראיתי, אבל בכל מקרה, תמלול שאתם רואים הוא תוצר מנוע. בבקשה, יונתן. תן לך רגע להעלות את זה. כן, רק שנייה, אני שם וידאו, אודיו. 100%. אז כדי לתת לנו את ה... נחזור בצהריים לקחת אתכם. ושלושת הילדות, אתם יודעים הרי, כבר לא יושבים בטורים בבתי ספר בכיתות א' וב', יושבים בהקבצות, כמה ספסלים מחוברים. יונתן, אפשר להגדיל את החלונית של הוידאו, שנראה את התמלול? שלושת הילדות יושבות ביחד, חברות. לצורך כך הם ביקשו לעלות גם ביחד. עכשיו תגידו לי אתם, מה עושות שלוש ילדות בנות שש שיושבות ביחד? מפטפטות. תגידו לי אתם גם, מה עושה מורה שיש לה בכיתה שלוש ילדות שמפטפטות? מפרידה. יש דברים ברורים מראש, וזה בדיוק מה שקרה גם שם בכיתה, זה היום הראשון של הלימודים. במקרה, זאת הייתה יעל, באה המורה ליעל, גרה בה, והעבירה אותה לקבוצה אחרת. עוד באותו יום, יעל אמרה על הילד שישב לידה, שהשולחן מחולק כזה לחצי. שישים לב שיש פה כאילו קו, שלא יכניס את המרפק, שלא יעביר את הקלמר שלו. אוקיי, אז יונתן, תודה. מקווה שהצלחתם לראות את ה... בעצם הכתוביות היו קצת קטנות כשמיכל דליות דיברה על גבי הוידאו, אבל אפשר היה גם לעקוב אחרי הטקסט ועל הממש על הסמן עובר ממילה למילה. וראיתי כאן בין השאלות, אז שאלו האם התמלול בדיעבד או בזמנית. אז בעצם אנחנו ראינו כאן הקלטה, ששלחנו אותה לצורך העניין, והתמלול, מדובר בהרצאה מוקלטת, כלומר ההרצאה לא קורית ברגע זה, אבל התמלול קורה ברגע זה. זאת אומרת, מהרגע שאנחנו טוענים במערכת שאתם רואים פה מול העיניים, שנקראת speech board, אנחנו עושים upload לקובץ, המערכת בעצם, מנוע זיהוי הדיבור שלנו, מתמלל בו במקום את הקובץ הזה, ומאפשר בעצם להצמיד לו כתוביות SRT. כשראינו את ההדגמה בפתיחה, כשאני דיברתי, אז בעצם ראינו חלונית פרזנטציה. עכשיו אנחנו ממש רואים את זה בתצורה של כתוביות SRT, אני מניחה שאתם מכירים את ההבדל. מהרגע, או מרגע שבעצם האודיו, או הוידאו במקרה הזה מתומלל, הוא בעצם עובר תהליך של אינדוקס, ויונתן, אם תחזיר אותנו רגע לדברים האלה, להרצאת הטד של מיכל דליות, לא עקבתי כל כך לעומק אחרי התוכן, כי שוב רצתי אחרי המילים, אבל ראיתי שהיא ציינה את המילה מפרידה. אז בואו ננסה רגע לחפש את המילה מפרידה, אם אתה יכול. בעצם מה שקורה, שמהרגע שהטקסט מתומלל, הוא עובר תהליך של אינדוקס. מפרידה. יש דברים ברורים מראש. הטקסט זאת של פטפטות? אז הרי שמענו שהיא אומרת מפרידה, בעצם ממש בלחיצת כפתור, הצלחנו להגיע לנקודה הספציפית. עכשיו, מה זה מאפשר לנו? במאגר הוידאו האקדמי, בכלל הסטודנטים, לא רק לכבדי שמיעה, מעוניינים לחזור ולצפות או להאזין להרצאות משנים קודמות, מעוניינים לאחזר, לאתר חומרים, שיעורים מוקלטים במאגרי וידאו, זה חור שחור. אפשר להצליב בעצם את יכולת החיפוש על פי תוכן, ראינו כאן מילה אחת, עם יכולות חיפוש נוספות, שהן אפילו בגדר המטה דאטה, כלומר, תאריך מסוים, שנה מסוימת, או כל פרמטר אחר בתחומי המטה דאטה, יש לו הרבה מאוד יכולות, לא יודעת אם כולם שימושיות, והחור השחור הזה של מאגר הוידאו האקדמי הופך להיות סרצ'בילי. אפשר לצרף התניות, הנה יונתן נותן פה דוגמה.
יונתן, אם אתה יכול רק להגיד איזה התנאיה הכנסת? מה שעשיתי בעצם זה חיפשתי שתי מילים. אני מחפש גם את המילה מפרידה וגם את המילה לבכות, באורך הקלטה שהוא גדול מ-10 שניות. אני יכול בעצם לשלוט גם באיזה שדות חיפוש אני מחפש, האם בטקסט, האם בדוברים עצמם, בשם הקובץ, כל מיני דברים כאלה. כמו שאתם רואים, לא מדובר כאן רק ביכולת של הנגשה, אלא ההנגשה או התמלול לצורך העניין הוא גם אמצעי לאינדוקס שמאפשר גם חיפוש במקורות אודיו ובמקורות שמע. אנחנו פוגשים ברמה היומיומית הרבה סטודנטים כבדי שמיעה, שבאמת, אני אשתמש אולי במילה קצת קשה, נאבקים בלמצוא פתרונות טכנולוגיים לתמלול. אנחנו מדברים על פתרון, דרך אגב, שאפשרי לא רק בכתוביות, אלא בעצם בכל פורמט שיש בו צורך. למשל, אני מכירה סטודנטית לתואר שני בעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון, שבימים כתיקונם כשהיא למדה בתוך האוניברסיטה, באולמות ההרצאות, אז בעצם התמלול לא הופיע לה כחלונית תמלול או ככתובית, הוא הופיע לה פשוט טקסטואלית על המסך שלה, בין אם זה בתוך מסמך וורד, בין אם זה בתוך תיבת המייל. זאת אומרת, אנחנו תמיד אומרים, איפה שממקמים את הסמן, שם אפשר לקבל את התמלול. הפתרון הזה רלוונטי, כמובן, לא רק לתקופת הקורונה, אם כי הצורך הולך ומתחזק, כי הלמידה מרחוק היא משיטה בעצם עוד מגבלה על כבדי השמיעה, אבל הפתרון הזה, אינשאללה, רלוונטי גם לימים כתיקותם שלומדים בתוך האוניברסיטאות. אנחנו רואים בעצם את ההצגה עכשיו מתוך שיתוף מסך. זאת אומרת, יונתן משתף את המסך. לצורך העניין, הייתי אומרת שיונתן הוא כמו המרצה. כלומר, זאת אפשרות אחת. המרצה משתף את המסך, ומאפשר לכלל הלומדים לצפות בתמלול. ראינו את זה בריל טיים. יש אפשרות שגם הסטודנט, בעצם משתמש הקצה, יוכל לראות את הכתוביות רק על המסך שלו, כי אולי לא כולם זקוקים לזה. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד גמישות באופן הצגת התמלול. גם בכתוביות, גם בחלונית פרזנטציה, גם בלייב וגם באופליין. אז ככה, לגבי השאלות, אני רוצה קצת להתייחס. אז ציינתי ואני מדגישה. מנוע זיהו דיבור שלנו עובד בעצם בשני פורמטים, גם בריל טיים וגם לאחר הקלטה. הדוגמה הראשונה, כשאני דיברתי וראינו חלוני תמלול, בריל טיים. לא תכננתי מה אני אומרת, הכל יצא ספונטני, וראינו את התמלול מול העיניים. אפשרות השנייה, שהצגנו הרצאה מתד, משולה בעצם להרצאה מוקלטת. לגבי מילים באנגלית, אז אני אומר שיש מילים באנגלית שנכנסו לעברית, ואנחנו משתמשים בהן. אם אני אומרת דאטאבייס, זה כבר מופיע באופן אוטומטי, וכתוב אוקיי, דלת א' ת' ה', או אפילו באנגלית. הכל תלוי בעצם כמה אנחנו משכללים את המילון. אז מילים באנגלית שנכנסו לדיבור שלנו בעברית, הן בהחלט, בהחלט קיימות. מילים שלא משתמשים בהן רבות בעברית, מילים באנגלית שלא משתמשים בהן הרבה בעברית, יופיעו כג'יבריש. שאלו כאן, ואני רוצה להתייחס, השאלה באמת מאוד טובה לגבי השימוש במנוע תמלול במדעים מדויקים או במתמטיקה. אז אני כאן יכולה לומר שרמת הדיוק שלנו היא יותר טובה במקצועות רבי המלל, או באקדמיה, נאמר, מדעי הרוח, מדעי החברה. אנחנו טיפה רעש. במתמטיקה, למשל, זה אפשרי, אבל זה מצריך, אם אפשר להעביר למיוט, אבל זה מצריך גם אימון יהודי כדי לשפר את רמת הדיוק. אני רוצה להתייחס לעוד שתי נקודות, אני ככה לא אצליח להנשיב על כל השאלות, אז באמת נשמח לעשות גם הדגמה ולענות לשאלות פרטניות בזום רום בסיום הכנס. איתה, כמו שציינתי בתחילת הדברים, חברה מאוד ותיקה שמתבססת על מתמללים אנושיים. אנחנו יודעים היום שלא תמיד אפשר להתבסס על תוצר מנוע. אני חושבת כשאנחנו סטודנטים לומדים בריל טיים, אז הם יכולים לקבל את התוצאה שהמנוע מאפשר. זה מאפשר למידה, ואני אומרת את זה משיח עם הרבה מאוד סטודנטים, רובם כבדי שמיעה, שעבורם אין דרך אחרת. כשאנחנו מדברים על אופליין, כלומר על צפייה בשיעורים, וזה קורה היום, אני יודעת, נניח בעידן של הקורונה, בהרבה הזדמנויות, צופים בהקלטות, גם כמובן לא רק בקורונה, אנחנו ממליצים או מציעים במצב כזה גם מה שנקרא פתרון שהוא פתרון משלים. וזה באפשר, באמצעות טיוב אנושי. אנחנו משתמשים, אנחנו מכנים את זה טיוב. הכוונה היא בעצם תמלול מנוע, שהוא, כמו שאמרתי, מאוד זול, מאוד נגיש, מאוד זמין. ולאחר מכן, מאחר שזה באופליין,
ואין לחץ, ואפשר לתמלל את זה גם בקבועי זמן קצרים, אבל זה לא באונליין, יש לנו אפשרות באמצעות הכוח האדם שמועסק אצלנו, להשלים בעצם את, את התמלול ולהביא אותו לרמת דיוק מקסימלית. ואז בעצם מדובר כאן, בעצם באיזשהו פתרון שהוא היברידי, שהוא מבוסס גם על מנוע, וגם על, נקרא לזה, השלמה או upgrade או טיוב שהוא אנושי. הפתרון שלנו היום קיים רק בשפה העברית, החלום שלי באופן אישי זה להתקדם גם לשפה הערבית שאני מאוד אוהבת, אבל זה עניין של ביקוש, ונוכל, אני מניחה, אנחנו מתכננים לעשות את זה בשנת 2021. עוד שאלה שאני רואה כאן ואני ככה אשיב עליה, לפני שאני אסכם, אין בעיה שהמרצה מקרין מצגת תוך כדי ההרצאה, זאת אומרת, גם אני הקרנתי מצגת בהתחלה, בשקף הראשון, אין אותן אפשר לסיים שיתוף מסך, גם אני הקרנתי מצגת בתחילת הדברים, ובעצם את חלונית התמלול בריל טיים, אתם ראיתם על גבי המצגת, זה יכול להיות בכיתה, היום בהרבה מאוד מוסדות יש כבר לוחות מסכי פלזמה, מציגים בהם מצגות, ואז חלונית התמלול יכולה להופיע, ואני אתן עוד הערה אחת, יש אפשרות בריל טיים גם להציג את חלונית התמלול ממש מובנית בתוך זום, יש פה גם חברים מזום שנמצאים פה, אז הם מכירים את זה אפילו יותר טוב ממני, יש בזום אפשרות למה שנקרא closed captioning, וזה אומר שאפשר לשאוב בעצם את התמלול, ולהוסיף אותו בריל טיים, ממש בתוך כתובית מובנית, לא בחלונית כמו שראינו בהתחלה, אלא, אלא בכתובית, במסגרת ה-closed captioning כחלק מזום. אז קרן, אני רק רוצה להעיר פה שהאפשרות הזאת, מה שאנחנו תמיד ידענו זה שזה קיים באנגלית. כלומר, זה לא ממש טריוויאלי שאפשר להשתמש בזה בעברית, את אומרת, איך בדיוק עושים את החיבור הזה? לקלוז קאפשנינג בזום? כן, כי זה לא, בעברית זה לא מובנה בזום. מה שמובנה בזום זה קלוז קאפשנינג לאנגלית. נכון. מה שמאפשר לעשות את זה בזום, זה בעצם החיבור למנוע התמלול שלנו. לא יכולתי להדגים את זה כאן, מכיוון שזה מצריך איזושהי הכנה מוקדמת של כל משתמש לפתוח את האופציה הזו, ולא רציתי לסרבל פה את זמן ההצגה. יונתן, אתה יכול גם להרחיב על זה? אתה רוצה לומר על זה משהו, על החיבור ל-closed captioning בעברית? כן, ה-closed captioning של זום הוא בעצם API, ככה שאנחנו יכולים... שומעים, שומעים. רגע, יונתן, לא שמע אותך, תנסה שוב. ה-closed captioning של זום הוא API פתוח, זאת אומרת שאני יכול לממש אותו בצד שלי ולשלוח כתוביות ולהכניס אותם לתוך השיחת זום. אוקיי. אוקיי. אבל זה בהחלט מאוד זמון. כן, אז E-Type מקבוצת מלאם טים, פתרונות טכנולוגיים לתמלול, בריל טיים, ולאחר הקלטה ולחיפוש במאגרי וידאו ואודיו, כמובן וגם לתחום הפודקאסטים זה מאוד רלוונטי, ונשמח להשיב על כל שאלה, הפרטים שלנו ישלחו אליכם. וגם בגלל שלא יכולתם להיות בחדר, אנחנו נפתח שוב את החדרים אחרי הסשן הזה, אוקיי? אז תישארו איתנו. אחרי סיום ההצגות של החברות.